ברוכים הבאים לביתנו. זכינו שוב פעם לארח את הסיום למסכת קידושין סדר נושים אצלנו בבית, להכניס את השמחה הביתה. שלא תתרגלו, היה לנו סיום מיוחד, פעם שלישית ש"ס של מורנו ורבינו הרב שבוב, אחר כך היה לנו פעם שלישית ש"ס סיום של דודי מרדר, ועכשיו הסיום המכובד הזה, שזה באמת לעילוי נשמת מורי ורבי, מורנו ורבינו. יש פה עוד אנשים, אבא וסבא למשפחת לפידות, ברוך מותחה אזרחי, זכר צדיק לברכה. אני לא יודע מה יהיה בסיום הבא, אבל התרגלנו לפרנם אחר של סיומים. קטונתי מלדבר על ברוך מותחה, אבל אני מרגיש כל החודש הזה, אנחנו בתוך השלושים, שצריך לדבר. אני אוחז, כמו שאמרתי בקידוש שהיה בשבת, בגלימתו של אבא, ומדבר, כי יש תועלת גדולה, מי שישמע את הדברים, יש תועלת גדולה בדברים. ושהדברים יהיו לעילוי נשמתו הטהורה. הרב שבוב כבר החדיר בנו מהרש"ר הירש, וכשרוצים לראות מהות, הולכים בתורה לפסוק הראשון, פעם ראשונה שהנושא הזה נכתב, או המילה הזאת נכתבה, ושם אתה יכול לראות את מהות העניין. עיינתי בהקדמה לברכס מותחה הראשון. הרב אזרחי הוציא למעלה מ-30 ברכס מותחה, גם בשולחן ערוך, גם בלימוד, בשטייקן כמו שהוא היה אוהב להגיד, גם פרשת שבוע. ובהקדמה שמה הוא מביא את המדרש. המדרש מספר על דין ודברים שהיה בין הקדוש ברוך הוא לאיוב. הקדוש ברוך הוא אומר לאיוב, לא הגעת לחצי ממה שאברהם אבינו עשה בהכנסת אורחים. איוב, זה לא צריך, יש פה חצי משיעור של הכנסת אורחים של איוב, של אברהם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה יושב ספון בביתך, אמנם 4 פתחים, שחס וחלילה מי שצריך לא יצטרך לעשות סיבוב, אבל ספון בביתך. אברהם אבינו יוצא החוצה לחפש אורחים. והנקודה השנייה, איוב היה מגיש לאורחים את מה שרגילים לעשות. יש דרך כזאת. אני מכיר אנשים כאלה שמתקשרים לפני שמישהו בא לשבת, מה אתם אוהבים? הם מכינים. אברהם אבינו לא היה כך. לשון בחרדל. אתה בכלל לא רגיל לאכול בשר, או רגיל לאכול בשר עוף. בוא אני אלמד אותך מה זה דבר טוב. רגיל לאכול פת כזאת, פת חיטין וכו'. אני רוצה לחזור איתכם בזמן 70 שנה אחורה. אבא שליטה שיושב כאן איתנו ברוך השם, נער בן 16, איתה י' במדרשיית נועם בפרדס חנה, ברוך מותחה אזרחי, רם צעיר בישיבת חברון המפורסמת כבן 26,
מכאן התחילה ההיכרות הראשונה. לא היה רם. לפני רם. כאן התחילה ההיכרות הראשונה, אבא מתקן עוד אפילו לפני רם. במדרשיית נועם, ברוך מרדכי אזרחי היה נוסע באוטובוס עד לפרדס חנה. אז. בימים של אז זה לא היה דבר מובן מאליו, זה לא היה דבר קל. אבא סיפר לי שבמשך 4 שנות מדרשייה אמא שלו הגיעה מפתח תקווה, שזה חצי דרך, הגיעה מפתח תקווה פעם אחת לבקר אותו. ברוך מרדכי הגיע מספר רב של פעמים, וברוך מרדכי מגיע על מנת ליצור קשר עם התלמידים שהיו אז במדרשיית נועם. צריכים לדעת ולהבין שבימים ההם לא היה מסלולים שקיימים ברוך השם היום. מי שהיה הולך לצבא ל3 שנים, הרבה מאוד מהסיכויים שאחר כך הוא היה חוזר אולי אפילו בלי כיפה. לא היה ישיבות הסדר ועוד כל מיני דברים שקיימים, דברים טובים שקיימים, מבורכים שקיימים היום. והוא היה מגיע למדרשיית נועם במסירות נפש ויוצר קשר עם התלמידים, ביניהם קבוצה ששייכת לכיתה של אבא. אחד השמות המוכרים זה הרב יצחק פרץ, שלימים היה הרב של רעננה. והקשר הולך ומתהדק כאשר בהמשך הדרך הוא מצליח להביא אותם לחודש שלם לישיבה. חודש שלם לישיבת חברון, כאשר ברוך מרדכי כל יום מוסר לקבוצה הזאת שיעור, דורש מהם כל ערב להגיע אליו הביתה, כאשר בערב זה בצורה נינוחה יותר כדרכו, ומדברים כמובן בדברי תורה, מדרשי חז"ל, השקפה, מהות החיים וכו' וכו'. כאשר בערב האחרון של סיום כיתה י"ב, שכולנו יודעים מה זה נקרא עובר לעשייתם, אחרי שכולם כבר חתומים לצבא מה שנקרא, מגיע ברוך מרדכי בערב האחרון ומצליח לשכנע כ10 בחורים מהכיתה הזאת, ושוב אני מדבר לפני 70 שנה, כיתה י"ב, 68 שנים, ומשכנע אותם לבוא שנה אחת לישיבה כדי לקבל כלים שיוכלו באמת אחר כך בחיים להתמודד עם כל ההתמודדויות שצריך. ואבא בין המגיעים, ברוך מרדכי תמיד היה מציין את התחנה, את התחנת אוטובוס. הוא נשאר באותו לילה, ולא רק באותו לילה, אבל גם באותו לילה, כל הלילה איתם. כאשר בבוקר אבא מלווה אותו לתחנת אוטובוס, ושם הוא הרגיש שהוא קיבל את ההסכמה שאבא מגיע בעזרת השם לישיבת חברון בשנה הבאה. צריכים לדעת שזה לא היה קל. השולחן ערוך אומר ואל יבוש מפני המלגים עליו. אנשים היו מדברים, הבחורים הרגילים היו מפטפטים. מה רם בישיבת חברון נוסע באוטובוסים, מדרשיית נועם, ישן בלילה, חוזר, מביא אותם, הרב של התיכוניסטים, והוא חדור מטרה, לא עניין אותו שום דבר, רק דבר אחד, לנסות לקחת את הבחורים האלה
ולתת להם מה שנדבר בהמשך, את הכלים ואת הייעוד שלהם בחיים. וככה אבא מגיע לשנה בישיבת חברון. בסוף שנה 2 רצו להישאר בישיבה עוד. רב מרדכי ניסה את כוחו, ויש לו כוחו בפיו כידוע. הוא לא הצליח. הפקיד שהיה באותם ימים אמר לו על המרוקאי, שזה הרב פרץ, על המרוקאי אני מוותר, אבל על אהרון לפידות אני לא מוותר. וכך אבא מוצא את עצמו בצבא, הצליח לקצר את השירות, ולאחר מכן חוזר חזרה שוב פעם לישיבה, והקשר עם רב ברוך מרדכי היה כל כך חזק. מי שלא יודע, זה שיחה בפני עצמה. רב ברוך מרדכי חתן של רב מאיר חודש זכר צדיק לברכה, ורב ברוך מרדכי חיבר אותם גם עם המשגיח, ומכיוון שהקבוצה הייתה קבוצה שהלכה כל אחד לצבא ולדרכו, נוצר חוג מיוחד במינו, כאשר הם באים פעם בשבוע במשך עשרות שנים מאותו גיל, שומעים שיחה מהמשגיח בבית של המשגיח. כן, חוג ברברב וחד יומא, באים בבוקר למשגיח, יושבים עם המשגיח כמה שעות, לומדים ביניהם כמה שעות, ולאחר מכן יושבים עם ראש הישיבה וברוך מרדכי כמה שעות. אברהם אבינו, אומר הקדוש ברוך הוא, לא הגעת לחצי מהדרך של אברהם אבינו. מהי הדרך של אברהם אבינו? הדרך של אברהם אבינו קודם כל יוצא החוצה לחפש. רב ברוך מרדכי אומר הנני, אומר לקדוש ברוך הוא הנני. אין לי בעיה לנסוע באוטובוסים בימים של אז שעות רבות, אני הולך לחפש איפה אפשר למצוא עוד נשמה, עוד יהודי שאפשר לחבר אותו לגבהים ולצורה אחרת של עבודת הבורא, לתפקידו האמיתי. וזהו כתב, כמו שאומר הרב שוב תמיד, היסוד תמיד נמצא בראשון. ללכת לחפש בחוץ. יכול היה לשבת בישיבת חברון, היה מובטח לו בהמשך שהיה נהיה ראש ישיבה גדול. מה הוא צריך את כל הטרדות האלה? מה הוא צריך את כל הסיפור הזה? אומר רב ברוך מרדכי הנני, ויוצא ונוסע לא יום ולא יומיים ולא פעם ולא פעמיים במסירות נפש כדי לעשות את השליחות הנ"ל. הנקודה השנייה, אברהם אבינו היה נותן לאנשים ומלמד אותם דברים שהם לא רגילים לאכול. אומר רב ברוך מרדכי, אני אתן לך משהו אחר. אני אתן לך את החידושי תורה בצורה אחרת. הרב כבר שמע את כל הדרשה. הרב כבר שמע את כל הדרשה. ניתוח. אני אמרתי שזה לא טוב. אליה ברחת? ברוטציה. אני אתן לך תענוג שאתה לא מכיר. תמיד היה שגור על לשונו. את רב חיים מוולוז'ינר המפורסם, שאומר שהקדוש ברוך הוא יושב, וכאשר
תלמיד יושב בישיבה ואומר חידוש, הקדוש ברוך הוא לוקח את החידוש הזה ומסתכל ובוחן אותו ומשתעשע איתו ונהנה ממנו, ולאחר מכן שם אותו כנזר על ראשו, וכך עובר הלאה לחידוש הבא. הוא היה משקיע בכל דבר תורה, בכל פלפול, בכל חידוש, שעות רבות. אחיו רבי יצחק אזרחי אמר לאחרונה, האור החיים אומר, אם היו בני אדם מרגישים את מתיקות התורה, יש פה דילמה. כדי להרגיש את מתיקות התורה צריך לשבת בישיבה הרבה שנים. איך אתה מושך? איך אתה מביא את הבן אדם כשכבר בהתחלה מיד הוא ירגיש את מתיקות התורה? על זה היה אמן מורנו ראש הישיבה, שכל דבר שיוצא מפיו היה מתוק בצורה בלתי רגילה. איך לומר את הדברים, איך להוריד אותם, איך להסביר אותם. וכך הוא היה אומר, בזה אני יוצר כלים. וזה הנושא השני שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, איוב, לא קיימת חצי. אברהם אבינו, אומר הקדוש ברוך הוא, יצא וחיפש, ואחרי שחיפש אברהם אבינו נתן להם מתיקות, יצר אצלהם כלים. הכלים הללו הם אלו שיביאו בהמשך את השלב השני שנדבר עליו תכף. בהקדמה לברכת מרדכי השני מביא ראש הישיבה את הסולם המפורסם של רבי פנחס בן יאיר, כאשר בסולם יש שלב אחרי שלב 12 שלבים: נקיות, זריזות, זהירות, רשות. מה השלב האחרון? תחיית המתים. מה קשור תחיית המתים? כל השלבים שאנחנו מדברים עליהם הם שלבים בעבודת השם. מה הקשר לתחיית המתים? אני ממשיך איתכם הלאה. לפני 60 שנה אבא מקבל טלפון מראש הישיבה, אומר לו שהוא רוצה לדבר איתו, להיפגש איתו על נושא חשוב. האבא כמובן אומר הנני, וראש הישיבה אומר אתה לא עולה לירושלים, אני בא אליך. ראש הישיבה מגיע לפתח תקווה, כמו שאמרנו בימים ההם באוטובוסים, הוא פורס בפני האבא את החזון שלו להקים תנועה שנקראת תנועת בית תורה, כאשר הסמל והדגש הוא על מחנה בני תורה. כאשר במחנה הזה מקבלים כמה מאות, לא יודע, 200 תיכוניסטים, 200 בוגרי ישיבות גבוהות, כל אחד מקבל צמוד אליו חברותה, והוא פורס בפניו את החזון. כאשר צריך לדעת בימים האלה, רבי מרדכי היה רם בישיבת חברון, לא היה לא מזכירות ולא נהג ולא עוזרים כאלה ואחרים ולא תקציב, לא היה כלום. והוא שם על אבא את המשימה, יחד, ייבדל לחיים ארוכים, עם הרב פרץ, ואבא לוקח את המשימה ואומר הנני. משימה לא קלה. המחנה הראשון היה בעירנו פתח תקווה,
בתורה ומלאכה, כאשר רב דוד סלמון, אבא של הרב שלנו, ברוך שמעון סלמון, הרב של העיר, היה ראש ישיבת תורה ומלאכה, נתן הסכמה לעשות את המחנה במקום, לא זכה, נפטר לפני שהגיע מועד המחנה, והבן שלו גם, זכר צדיק לברכה, רב מוישה סלמון, כיבד את בקשת אביו ונתן את המקום, וכך אבא מארגן יחד עם הרב פרץ את כל מחנה בתורה, כאשר אבא, מי שמכיר אותו בימים ההם, רוח החיה לארגן כל דבר ודבר. לא היה קל. אבא מספר לי פעם, בריכת הפועל, היה צריך בריכת הפועל בפתח תקווה. לך תשכנע בבריכת הפועל בפתח תקווה שיתנו כל יום רחצה נפרדת למחנה בני תורה. אבל הוא הצליח. סבתא שלי, זכרונה לברכה, מצד האמא, הייתה אומרת, אהרון רואה קיר, הוא עובר בו. שום דבר לא עומד בפניו. וכך היה בימים ההם, וזה אוטובוסים, וזה הטיול המפורסם, וזה הקומזיס המפורסם, וכל מה שהיה באותו המחנה, בשיעורי הבוקר, כאשר ברוך מרדכי הוציא את החברות המפורסמות של בהגיתא, המיוחדות של החברותא שלומדים, ועוד ועוד. כאשר השיא היה, כמו האחרים פה מזכירים פה, בשבת, סעודה שלישית, וברוך מרדכי היה מתחיל בשיחה מכל הלב, וכשהיה מגיע מה שנקרא מוצאי שבת, אז כבר אפשר היה לכבות את האורות, ואז היה מגיע השלב של הסיפור המפורסם על רבי יצחק אלחונון, אשר כל שנה הייתי שומע את זה, וכל פעם בוכה מחדש עם המתיקות. הוא היה מספר את זה עם המנגינה. לא נחזור על הסיפור, אבל הרעיון הוא על רבי יצחק אלחונון, ספקטור שהיה גאון ישראל, שמסופר שהיה לו קשיים מסוימים. וברוך מרדכי היה מספר מה היה קורה אילו הוא היה נכנע ועוצר לקשיים. הוא היה נשאר, שומע דף היומי, חבר במחילה, כן? שומע דף היומי, חבר בארגון צדקה כזה וארגון צדקה אחר, אבל הוא לא היה גאון ישראל רבי יצחק אלחונון. עם אותו קריאה מפורסמת, רבי יצחק אלחונון שמאלה, שהוא היה מגיע למעלה. והמוטיב המרכזי בכל השיחה הזאת הייתה שכל אדם שמגיע למעלה, הקדוש ברוך הוא ייעד לו תפקיד. 60 ריבוי, לכל אחד ואחד יש את הייעוד משלו. ראובן לא יכול להיות שמעון, ושמעון לא יכול להיות ראובן, ולוי לא יכול להיות יהודו. וכל אחד יש לו את המהות שהקדוש ברוך הוא ייעד לו. וכשאתה מגיע למעלה, שם אין טעויות כמו שהוא היה אומר. אתה רואה את מה שהקדוש ברוך הוא ייעד לך, ועושים השוואה. מה יכולת להיות ומה בפועל. הוא היה צועק ואומר, יש אנשים שמסתובבים עם מצבות חיות, יש להם על המצח פי נון, פה נטמן. למה? כי הם לא עשו ולא הגיעו לתפקיד שלהם ולייעוד שלהם. מעשה איש ופקודתו. לכל אחד יש את המעשה שלו ואת הפקודה שלו המיוחדת רק לו. אבל צריך לזהות את זה. אומר רב ברוך מרדכי, אדם מגיע, פנחס בן יאיר, לשלב האחרון. מה זה השלב האחרון? תחיית המתים. שאלנו מה הקשר תחיית המתים? תחיית המתים שלו עצמו. עד שאדם לא עבר את כל השלבים ולא הגיע לתפקיד שלו, לייעוד שלו, אז במובן מסוים הוא בבחינת מת. יש אנשים שמתים לגמרי, יש אנשים שמתים ב50%,
ב-60%, ב-30%, כל אחד לפי בדרגתו. הגעת לשלב האחרון, תחייה סמייסים. הייתי בישיבת חברון, ראש ישיבת פונוביץ', ברל, פרוברסקי, שהספיד את רב ברוך מרדכי, שהיה מבוגר ממנו בשנתיים בישיבת חברון. שהוא אמר שהוא היה נותן לו את המתיקות של השיעור. לא ניכנס לזה כרגע, כשהוא לא הבין את השיעור, הוא היה מסביר לו. הוא אמר רב ברוך מרדכי היה נותן את הערבות ואת המתיקות, היה נותן את החיים. הוא אמר שבבני ברק היה פרסומת לקוקה קולה, הוא אומר. היה פרסומת, היה כתוב שזה טעם החיים. הוא אמר, התקושרתי לראש העיר. אמרתי לו, לא יכול להיות בבני ברק. טעם החיים זה קוקה קולה? לא תראו יותר, הוא אומר. גם בירושלים, הוא אמר, לא צריך להיות דבר כזה. רב ברוך מרדכי נתן לאנשים להבין מה זה חיים. מה זה תפקיד? למה הבן אדם צריך לשאוף? למה להגיע? לא היה אומר לו. כמו שאמרנו בהתחלה, הוא היה נותן לו את המתיקות, בוא תהיה בית קיבול. אתה תהיה בית קיבול, לאחר מכן ההמשך כבר יגיע. הוא היה בשבילנו אבא וסבא. ואני לא אומר את הדברים מן השפה ולחוץ. זוכרני עוד כשהייתי ילד קטן, כיתה ד', הייתי מבקש מאבא שאני רוצה לנסוע לשבת, להיות אצל רב ברוך מרדכי. אבא היה לוקח אותי ביום שישי לכפר סבא, איפה שהוא היה ראש ישיבה. בסוף היום ב-12 הוא היה קובע עם הרב פרץ בצומת רעננה. הרב פרץ היה כל השבוע ברעננה, נוסע לירושלים לשבת. הייתי עולה יחד עם הרב פרץ. יש לי אפילו זיכרונות כילד בכיתה ד' על מה הוא דיבר איתי, כולל דברים מסוימים בלימוד. והייתי מגיע לשבת. אח שלי ישראל הגדול היה לומד בעטרת ישראל. הייתי יושן אצלו בחדר ואוכל בסעודות שבת אצל הרב אזרחי. שאלתי, אני זוכר שאמא הייתה שואלת אותי, במחילה מכבודכם, אני הייתי מרטיב עד גיל מאוחר, ואמא הייתה שואלת, אתה לא פוחד שלא יהיה לך הפשלה? אז הייתי אומר לה, הקדוש ברוך הוא לא יעשה לי את זה. והייתי נוסע. הוא היה בשבילנו באמת, כמו שאני אומר, כמו אבא, כמו סבא. כשאני עברתי את גיל ההתבגרות והגעתי לישיבה, זה לא המקום כאן לפרט, אבל אתגרתי את ראש הישיבה כמו שבן מאתגר את אביו בלא מעט דברים. הוא אמר לי לא פעם, אני לא מפחד ממך, הוא אומר לי. אבא שלך היה שובב יותר גדול ממך. הוא עמד בזה כמו שאבא, כמו שסבא עומד באכפתיות כלפי הילדים שלו. אנחנו מסיימים כרגע מסכת קידושין. הגמרא מספרת על זעירי שהרכיב על כתפיו את רבי יוחנן. ואני באותו זמן חשבתי לעצמי, מי מכיר סיפור כזה? לי יש סיפור כזה. לא פעם ולא פעמיים כשיצא לי לראות את רב ברוך מרדכי נפגש עם אבא, הוא היה נותן לו כזאת שפחה חזקה על הגב, והיה אומר לי, הגב הזה סחב אותי. מחנה בני תורה, רב ברוך מרדכי היה מקפיד ללכת לטיול, למסלול, לכל אורך הדרך, כאשר הוא היה שואל קושייה בתחילת המסלול,
והיה מסתכל שלאורך כל המסלול מדברים בלימוד, וכשיורדים למטה לוואדי הוא תמיד היה דואג שיהיה נחל, ככה שזה היה אוסף את כולם, והיה שומע את התירוצים, והיה עונה את התירוץ שלו וכולי. ובאחת הפעמים הוא נקע את הרגל, ואבא סחב אותו על הגב כמה קילומטרים. אז הוא תמיד היה דופק על הגב ואומר, הגב הזה סחב אותי. לא הכל יהיה אותו דבר. אני לא מתחייב. אתה מבין מאבק כאבים? אני לא מתחייב. אתה מבין מאבק כאבים? אמר לי פעם, אין קופי. ככה הוא היה אומר לי. הוא אומר לי, לרבן, אין קופי. הוא אומר לי, כשרבן איתי לא צריך שום דבר. היו אומרים, צריך תפסים, צריך מלווים בנשק לטיולים, צריך פה, צריך שם. לא צריך שום דבר. אם אני עם רברן אני רגוע. גם אנחנו. אני חוזר חזרה. רב מרדכי נפטר. היה פרשת לך לך. יורצייט של רחל אמנו. בפרשה נאמר, אברהם אבינו, אנחנו עסקנו מההתחלה באברהם אבינו, אומר לקדוש ברוך הוא בן משק ביתי דמשק אליעזר. נשאלת השאלה, מה בא אברהם אבינו להגיד לקדוש ברוך הוא? תן לי זרע, תן לי בנים, אין לי בן שממשיך אותי. מה הוא אומר לו? וזה המקום היחיד שזה מוזכר. יש לי את אליעזר, דמשק אליעזר. אומרים חז"ל, דולה ומשקה מתורת רבו. נשאלת השאלה, כל המקומות אי אפשר להזכיר דמשק אליעזר? רק פה שהוא רוצה לשכנע את הקדוש ברוך הוא, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, יש לי פתרון, יש המשכיות. לא מסתדר. מה אומר אברהם אבינו לאליעזר? אומר לו אברהם אבינו לאליעזר, אתה ארור ואני ברוך, ואין ארור מדבק בברוך. מה זה ברוך? מה זה ברוך? אליעזר זה דוילה ומשקה. מה שהוא שומע הוא מעביר. ברוך זה לא משהו שומע ומעביר. ברוך זה האדם ששומע אבל יוצר דברים חדשים כמעיין המתגבר ממנו. זה ברוך. הנה הרב אומר כמו העץ שמבריחים. זה ברוך. אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, אני צריך ברוך. כמו שאומר הקדוש ברוך הוא, כי ידעתיו למען אשר יצווה. אני צריך המשכיות. אבל איזה המשכיות? לא אחד שיודע להעביר את מה שהוא שמע הלאה. זה בוודאי החלק הבסיסי הראשוני. אדם שיוצר ועושה דברים מחודשים משלו. ואני חושב שכל שלושת המאמרים שאמרתי כל כך מתחברים. הנה יש לנו פה סך הכל, אני לא יודע אפילו אם להגיד אם זה ענף או אולי עלה. שאני לוקח את המשפחה שלי, את הרב אהרון וריבה לפידות, שזה עלה אחד. כמה בתים, אלפי בתים, שאמא העירה בישראל. מאיפה הגיע העניין הזה של לחפש את המעשה איש ופקודתו? לחפש את התפקיד. מה מיוחד לי? זה עשה רב מרדכי. כל אחד ב60 ריבו יש לו תפקיד מיוחד.
אני נותן לך את המתיקות, כמו שאמרנו בהתחלה. אני יוצא לחפש. אחרי שאני מחפש, אני נותן לך את המתיקות, אני יוצר אצלך כלים. יצרתי אצלך כלים, אני מביא אותך, כמו שאמרנו, רב פנחס בן יאיר, לתחילת המייסים. מה זה תחילת המייסים? אמרנו, השלב האחרון של האדם עצמו. יש לו חיים. הוא גילה את התפקיד שלו. גילית את התפקיד שלך? לך תצא ותפעל. לא פעם הוא היה אומר לנו, אדם לעמל יולד. עמל מוליד אדם. אדם לעמל יולד. הוא היה הופך. עמל מוליד אדם. אני אשים עליך את התפקיד, זהו פקודתו, אתה מסוגל, ואתה תראה שמהעמל הזה נולד אדם. מה זה נולד אדם? הוא לא היה חי קודם? לא. זה חיים. עמל מוליד אדם. כשאדם מזהה את התפקיד שלו, וכמו שאמרנו לראובן לא יכול למלא את התפקיד של שמעון, ושמעון לא יכול את התפקיד של לוי, כל אחד יש לו את המעשה איש ופקודתו. אלוקיי עד שלא נוצרתי איני כדאי. אנחנו אומרים בימים נוראים. למה אלוקיי עד שלא נוצרתי איני כדאי? כי עד שלא נוצרתי אין לי תפקיד. עד שלא נוצרתי איני כדאי. עם היצירה הקדוש ברוך הוא נותן לי תפקיד, ואת התפקיד הזה לזהות לא קל. כמה ראשי ישיבות, בלי חס ושלום להגיד, וזה באמת יושבים כמו שאמרנו ומלמדים, אבל איפה יש רב ברוך מרדכי כזה שהולך כמו שאמרנו אברהם אבינו, ההבדל מאיוב, ומחפש. הגענו לנחם, במקרה ישב שם לידינו הרב צבי אלי, רב חשוב בבני ברק, יותר צעיר מאבא. הוא מספר, רב ברוך מרדכי הגיע למדרשייה, אמר מי שאמר, צבי אלי אל תשקיע, חבל על הזמן. ככה, זה הפרויקט שלי. וככה הוא היה הולך. אמרתי פעם לאחד ראשי הישיבות, מי אמר שהמזרח זה לקבל את כל המצויונים? הוא היה הולך ומחפש איפה שיש קושי, איפה שיש שדה לא זרוע, איפה שאנשים לא מגיעים, וזה ההרגשה שלו הייתה ופקודתו. ואדם שמרגיש, דיברנו לא פעם עם הרב על זה, אדם שמרגיש שהוא מוצא את התפקיד שלו והוא עושה אותו, הוא המאושר. כמה אנשים יש מתוסכלים? הוא מסביר לך שזה היה צריך להיות ככה, והיה צריך להיות ככה, והיה צריך להיות ככה. לא זאת הדרך. תחפש מה התפקיד שלך. הייק אמר לי בחברון היו מתבטחים כשהוא התעורר בפעם השנייה, אחרי שהוא כבר היה למעלה מה שנקרא. אז היו אומרים, יש ביטוי, ניצחו הערלים את המצוקים. אז היה אומר 2-0 למצוקים. אז הוא אמר, היה לי מלחמה, תנו לי לחזור, לא סיימתי, יש לי תוכניות רבות, יש לי כל כך הרבה דברים לעשות. הערב קראתי בדיוק, אחד התלמידים כתב, כבר היה בבית חולים ב4 חודשים האחרונים, באו אליו תלמידים, הוא אומר להם אולי נפתח שיעור נוסף, אולי נעשה זה, כולו מלא חיות, זה חיים. הוא כבר לא יכול לדבר והרגליים לא, כולו מלא חיים. למה? כי מה זה חיים? חיים זה לגלות את התפקיד שלך.
והוא היה מוסר נפש על התפקיד הזה. אבא עשה השלמה, כמו שהזכרנו קודם על הצבא. ובשנים המאוחרות נסע בימי ראשון לשנה שלמה. בימי ראשון, אז כבר הייתה ישיבת עטרת ישראל, והיה חוזר ביום חמישי בערב, והיה יושב כל השבוע בישיבה. זה היה השבתון אחרי 7 שנים. זכה לגור בדירה של רב מאיר. היו 2 חדרים בדירה, חדר אחד רב מאיר, וחדר שני היה לאבא. אני עוד זוכר שכשהגעתי לישיבה, באותה שנה, מאוחר יותר, רב מאיר נפטר, הרבנית לקחה אותי להראות לי את הארון שאבא הביא, כשהוא היה גר שם וזה עדיין נשאר הארון. ועשה השלמה של שנה שלמה. והבית, גם של רב ברוך, אבל מפה אפשר לומר גם של רב מאיר, הבית של רב מאיר זה לא דבר מובן מאליו. היה פתוח כהפקר. בחורים היו נכנסים ויוצאים. כל מי שהיה מתעורר מאוחר, לא המשגיח יסתכל עליי, לא יסתכל עליי, היו נכנסים ויוצאים. וזאת התחושה שגדלנו וקיבלנו. אני קרוי על שם סבא דוד שנפטר לפני בואי לעולם, אבל היה לנו סבא שהיה מדריך אותנו. אמר הרב צביאלי באותו ניחום אבלים הוא אמר רבו ואביו, רבו קודם, שרבו מביאו לחיי העולם הבא. הוא אמר מי שהכיר את רב ברוך מורדכי צריך לומר רבו מביאו אף לחיי העולם הבא. למה? הוא הביא אותנו לחיים. העולם הזה הסביר לנו מה זה חיים. נתן לנו את הטעם הטוב של החיים. אבא היה בן ותלמיד בכל רמ"ח איבריו. אתן לכם דוגמה קטנה. אני למדתי בשארית ישראל, כאשר בכיתה א', הסטאי פרלר, זכר צדיק לברכה, אמר להעביר אותי לחיידר. אז היה נקרא דרך אמת. יש לנו פה את ידידי שוקי בטיסט, אני חושב שהוא היחיד, 2 מעליי בחיידר. מנהלים המפורסמים הזמינו את אבא לשיחה אחרי שהעבירו אותי לחיידר. יש בעיות עם דודי, אולי הוא לא מתאים וכולי וכולי. מה אמר להם אבא? הייתי אז בסוף כיתה ב'. אמר להם אם יש בעיות תקפיץ אותו לכיתה ד'. הם חשבו שהוא השתגע. מה זה? תגיד לי אתה בסדר? אבל יושב להם מולם הרב אהרון לפידות, איש חינוך ידוע, אז זה קצת בעיה. והוא אמר להם זה הפתרון, וזה בוצע, והפכתי להיות המצטיין של הכיתה. מה זה אם לא רב ברוך מורדכי? שים לבן אדם את התפקיד, תראה לו שאתה סומך עליו, תן לו את הכלים, תן לו את המתיקות. אבא היה לוקח אותי כל יום בחופש, הוא כבר דאג שאני צריך להשלים פערים, המחנך של שנה הבאה שאני יתחיל ללמוד את הקוינס לבני ברק, הרב זיסמן, משפחה של מחותן שלך. זה לא הוא, זה משפחה. וזה הצליח. זה המבט שאבא הנהיג בבית, ואמא גם כתוצאה מאבא, אבל גם ספגה ישירות מראש הישיבה, כאשר היינו כל שנה במשך 10-12 ימים במחנה בני תורה,
לפני ואחרי, באים לפני ויוצאים אחרי. כן, כן, המשגיח, אבל לא כאן, כן. לא יפרט עכשיו. גם החלק של המשגיח לא נפגע. ואמא הלכה אחר כך ללמוד אצל הרבנית גרינברג, אצל הרבנית צייכנר, מי שיודע היה רבי יצחק גרינברג בפתח תקווה. אבל מאיפה היא קיבלה בהתחלה את זה שצריך לחפש את התפקיד? זה הגיע משם. ואני חושב לעצמי, זה, אני לא יודע אם להגיד אפילו ענף, עלה. כל כך הרבה ענפים ועלים שיצאו מראש הישיבה. אז מה הוא משאיר לנו פה? ובזה אני אסיים. מה הוא משאיר לנו פה? הוא משאיר לנו פה את זה שכל אחד ואחד יש לו תפקיד. אדם לא יכול להגיד לעצמו, אני לא מתאים לכלום. לא. יש לך תפקיד. והתפקיד שלך הוא רק שלך. אם לא תעשה אותו, הוא יהיה חסר. לכל אחד ואחד יש תפקיד. לכל אחד ואחד צריך לנסות ולגלות מהו התפקיד שלו. וכשהאדם מגלה מהו התפקיד שלו, אז יש לו חיים. הוא מגיע לשלב האחרון. כמו שדיברנו, מתחיל הסמייסים, יש לו חיים. וכשיש לו חיים, כמובן, הוא יכול להשפיע כמובן על כל הסובב. אז באמת זכיתי, והרגשתי באמת את הצורך. רציתי בהתחלה שזה יהיה ביום ה-30. הרב שבוב נוסע, ובבוקר שהזמנתי את הרב פריד, הוא לא כאן, אבל הרב הוא אמר לי, להפך, הוא אמר לי, אנשים חושבים שב-30, לא, זה עד ה-30. כמה שיותר להקדים יותר טוב. והרגשתי באמת את הצורך, ולכן ביקשתי מהרב שבוב, וגם השתדלתי בקידוש בשבת, לפחות את המסר הזה, שזכינו לשמוע ממנו כל כך הרבה פעמים, מעשה איש ופקודתו. סליחה שהארכתי, יישר כוח, תודה לכם. תודה רבה.